שלום לכם. ב-29 לספטמבר 2014 התפרסמה בקבוצת הפייסבוק עולים לברלין תמונה של חשבונית כשלצידה נכתב: מילקי גרסת ברלין רק 80 אגורות, מילקי בישראל קצת יותר מ3 שקלים ליחידה. בעקבות הפרסום קמו בפייסבוק קבוצות נוספות כמו עולים לקנדה, עולים למיימי, עולים לניו יורק, ללוס אנג'לס, שוויץ, פריז, פראג וניו זילנד. בקיצור, כל מי שמצא בגלות הנוחה שלו משהו יותר זול מבארץ, פתח קבוצה והמליץ לחברים שלו להגר לשם. אז נכון, זה לא רק בגלל המילקי. בברלין למשל, אמנם הייתה שואה לפני כמה עשרות שנים, אבל בברלין טוענים אלה שמבינים, אתה יכול להיות מי שאתה רוצה. בברלין יש חוויה של חופש אינסופי. אין משפחה שיושבת לך על הכתפיים, אין שאלות אישיות. בקיצור, בברלין כל אחד הוא אי בודד. ואם תוסיפו לזה את יוקר המחיה, שבברלין הוא קצת יותר נמוך מבארץ, תקבלו את יעד ההגירה שאי אפשר לסרב לו. אז נכון חברים, אפשר להגיד להם, לא צריך אתכם כאן, למרות שזה לא נכון. אפשר גם להגיד להם, ברוך שפטרנו, אבל אחרי הכל, יש כאן שאלה לא פשוטה. מה גורם לאנשים שההורים שלהם ראו בארץ ישראל מולדת ובית לקום וללכת? איך זה שאלה שההורים שלהם הקריבו לא מעט ולפעמים אפילו הרבה מאוד כדי להגיע לכאן, איך זה שביום בהיר הם פשוט נעלמים מפה רק בגלל שבמלון ממול מציעים הכל כלול ב-20% פחות? איך זה שבסך הכל לפני 100 שנה היה טוב למות בעד ארצנו, והיום אנחנו מוכרים אותה בשביל מילקי גרמני? והתשובה לכך פשוטה מאוד. היא אולי קצת מרגיזה, אבל לי אין הסבר אחר, והוא מופיע בפרשת השבוע. בפרשת ואתחנן משה רבנו מספר לבני ישראל על הארץ שהם עומדים להיכנס אליה, וככה הוא אומר להם: והיה כי הביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב לתת לך, ערים גדולות וטובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נטעת, ואכלת ושבעת. הישמר לך פן תשכח את השם אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. ובדיוק כאן חברים עולה השאלה, אולי אתם תסבירו לי מה הקשר בין ערים גדולות ובתים מלאים כל טוב לשכחת הבורא? למה התגובה הטבעית לשפע החומרית היא דווקא לברוח מהקדוש ברוך הוא? מה אי אפשר גם שפע וגם הקדוש ברוך הוא? איפה כתוב שמי שהקדוש ברוך הוא נמצא בחיים שלו צריך לברוח מבתים יפים? אלא שבדיוק בפסוקים האלה נמצאת התשובה. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד את בני ישראל שארץ ישראל היא לא כמו כל הארצות. היא אמנם זבת חלב ודבש, אבל בשונה מארצות אחרות אסור שזה יהיה המניע היחיד כדי לחיות בה. בפסוקים האלה משה מלמד את בני ישראל שכדי לחיות בארץ ישראל צריך מניע רוחני, ערכי, אידיאולוגי, לא רק חומרי. משה מלמד את בני ישראל שמי שאיכות החיים היא הדבר המרכזי בחיים שלו, בסופו של דבר לא יישאר כאן. לא כשקשה ובטח לא כשקל. מי שנמצא פה בלי לדעת למה, בהזדמנות הראשונה שתיקרא בדרכו הוא פשוט יעלה על מטוס ויעזוב. פעם זה בגלל המילקי, פעם בגלל השוקו, ולפעמים סתם כי פשוט נמאס לו והוא רוצה קצת שקט. אנחנו חושבים בטעות שאם יהיה כאן יותר נוח, ואם החרדים קצת פחות יפריעו, ואם יוקר המחיה ירד ואיכות החיים תעלה, אף אחד לא יקום וילך. אלא שהפסוקים שמשה מלמד אומרים את ההפך. הם מלמדים שארץ ישראל היא פרדוקס. כשקשה לחיות בה נשארים, וכשמתחיל להיות קצת יותר טוב פשוט בורחים. הפסוקים האלה מלמדים שאם יהיו בתים טובים או ערים גדולות, אם החקלאות תפרח והגשם ירד בזמן, זה יגרום לשכוח את הסיבה שבגללה אנחנו כאן. זה יגרום לנו להפוך לנהנתנים. ונהנתנים לא נשארים רגע במקום אם במקום אחר המילקי יותר זול. לא מאמינים לי? אז תקשיבו לכמה נתונים מתוך סקר שנערך עבור אחד העיתונים של המדינה, וכך נאמר בסקר. א', 37% מהישראלים מצהירים שהם שוקלים מעבר לארץ אחרת מתישהו בעתיד, כשהסיבה העיקרית היא הקושי הכלכלי בישראל. ב', הנטייה לשקול מעבר לארץ אחרת בולטת באופן משמעותי יותר בקרב חילונים, מצביעי שמאל בגילאי 30 עד 49. הבנתם חברים? אם ארץ ישראל היא רק הבית שנולדת בו, ואם אין לה חלק בזהות היהודית שלך, הסיכויים שנעזוב אותה עולים בחדות.
לא העוני, לא הרעב, לא המלחמות ואפילו לא החרדים המרגיזים. כשהסיבה לחיות כאן היא איכות חיים, מהר מאוד מוצאים אלטרנטיבה. בפסוקים האלה משה מלמד שבשביל להישאר בארץ ישראל צריך סיבה ערכית. השאלה היא, מהו האידיאל שבשבילו כדאי להישאר כאן? יש בכלל אידיאל כזה בלי יהדות? מהו הערך המיוחד של לגור בארץ ישראל? מה אמור להשאיר כאן את הצעירים שמחפשים איכות חיים? ציונות? היא כבר מזמן בקומה. התיישבות? זה משיחי מדי. ובכן, מסתבר חברים שעם כל הכאב, גם אם תחפשו, לא באמת תמצאו סיבה. בלי יהדות פשוט אין. וזו בדיוק הסיבה שככל שאנחנו מתרחקים מהיהדות, הסיכויים לעזוב כאן עולים. למה? כי מי שמחנך דור לחומרנות ולרכושנות במנותק מרוחניות יהודית, לא יוכל להתלונן. אם החומרנות חשובה, יש אלטרנטיבות הרבה יותר נוחות. זו הסיבה שמשה מזהיר את בני ישראל מהסכנה שהשפע הארץ ישראלי יכול לגרום להישמר לך פן תשכח את השם אלוהיך. למה? כדי ללמד אותנו שארץ ישראל שיש בה שפע ואין בה הקדוש ברוך הוא, היא מתכון בטוח לירידה מהארץ, כדי להזהיר שהדבר היחיד שיכול להשאיר את עם ישראל בארץ ישראל, בעיקר בימים של בתים טובים וערים גדולות, זה דווקא הזיכרון הרוחני. וזה, וזכרת את השם אלוהיך, ולא שום דבר אחר. רוצים הוכחה? אבל אל תכעסו. בינינו, מי מזדהה עם המדינה יותר, החרדים או הציבור הכללי? מי משתי הקבוצות מזוהה יותר עם העוני? החרדים או הציבור הכללי? ושאלה אחרונה, אצל איזו אוכלוסייה יש ירידה יותר גדולה מהארץ? לא מוזר? איך זה שדווקא אלה שמזוהים עם מדינת ישראל ושהמצב הכלכלי שלהם טוב יותר מאלו שלא מזדהים איתה, דווקא הם בסיכון לרדת מהארץ? אלא שפה חברים, בדיוק פה נמצאת התשובה. כדי לשרוד בארץ ישראל כשקשה, לא צריך הרבה סיבות, אבל כשהיא זבת חלב ודבש, צריך לזכור את השם. לכן משה מזהיר את בני ישראל משכחת השם דווקא בדור השפע. ועוד נקודה לסיום. אם מישהו מכם חושב שהחרדים נשארים בארץ ולא יורדים לברלין רק בגלל הקצבאות שכבר מזמן לא משולמות להם, אז יש לי חדשות בשבילו. אם תיסעו לברלין תגלו שלא מעט מאלה שקראו לחרדים בארץ אוכלי חינם ופרזיטים, דווקא הם כשהם בברלין חיים על חשבון משלם המיסים הגרמני ובסכומים שהחרדים בארץ יכולים רק לחלום עליהם. אז אם חשבתם שהקצבאות הם הסיבה שהחרדים לא עוזבים את הארץ, מצטבר שטעיתם. הם כאן למרות שבברלין הייאוש הרבה יותר נוח. שבת שלום.